המילה המוסד הפכה עם השנים לשם קוד למבצעים חשאיים חובקי עולם. כמעט לכל חיסול או משימת ריגול משתרבב שמו של ארגון הביון הישראלי. חשיפת חציה השני של חוליית המחסלים מדובאי אתמול הובילה גם את אוסטרליה לטעון שהמוסד הוא האחראי. וכשיש גוף ששמו מעורר כל כך הרבה התייחסות, קודם כל הפך לכלי קולנועי. עכשיו הוא גם הופך למותג אופנתי. הביקוש לחולצות עם לוגו ואזכורים של המוסד עלה בשבוע האחרון פי 10. שימו לב מי המוכר והמשווק של החולצות ב-$18, בחור ישראלי. מה שקורה עכשיו בחדשות הוא המוסד. אמרנו איך אנחנו לוקחים את זה ועושים מזה איזשהו גימיק שיווקי. לא ציפינו לתגובה מדהימה שכזאת. המחירות עלו בעשרות ומאות אחוזים. ההתלהבות מהעניין הזה הגיעה ממקום של גאווה. של גאווה של המוסד, מה שהוא עשה. באתר של דוידוב, ישראלי קטלוג, תוכלו למצוא מגוון חולצות בשלל צבעים ולוגויים אפשריים של המוסד. הקלאסית מציגה את שמו של הארגון עם כוונת אקדח. חובבי הקולנוע מוזמנים לנסות את Don't Mess With The Mossad, בהשראת הזוהן של אדם סנדלר, הדגם הנמכר ביותר. ודוידוב לא פספס את ההזדמנות להוציא גם חולצה עדכנית לרגל המבצע בדובאי בניחוח סרטי ריגול קלאסיים. לצד החולצות הוא החל למכור באחרונה גם ספרים וסרטי DVD שקשורים למבצעים של המוסד, כמו ספר על מבצע אקסודוס והסרט מינכן. 85% מהלקוחות הם אמריקנים, אבל ישנם גם אנגלים, אוסטרלים וניו זילנדים. חלק מהגולשים פיתחו פרנויה, צריך להוסיף את השם של היצרן לרשימת החשודים, אין ספק שיש לו מניע ברור, כתב אחד מהם.